דבר בעיתו מה טוב. מה הכוונה? אחד הפירושים של זה שבזמן שמגיע חג או מועד מיוחד ללמוד מענייני החג. ובדרך כלל ככה אנחנו נוהגים שמגיע החגים ללמוד קצת מענייני החגים. ובעזרת השם נמשיך היום מה שהתחלנו בשבוע שעבר בעניין של פסח. אבל לפני שניכנס קצת לכמה נקודות יותר עמוקות נספר מה שכתוב בגמרא במסכת פסחים הגמרא מספרת שפעם אחד המלכים שהיו בעם ישראל ינאי המלך רצה לדעת כמה היו עולים לרגל כמה עלו לרגל באותה שנה לירושלים אבל הרי כידוע אסור למנות את עם ישראל אז הוא לא זה חשש לפגיעה לעין הרע לכן אי אפשר למנות את עם ישראל אלא אם כן יש ציווי מהקדוש ברוך הוא פיקוח נפש אבל זה לא פיקוח נפש ינאי רצה לדעת כמה עלו באותה שנה לירושלים. לספר את הגמרא מה עשה ינאי המלך? הוא אמר לכהנים, הוא אמר לכהנים, הרי ערב, ערב חג הפסח, זה יוצא בי"ד בניסן, אחרי חצות היום, יש מצווה מיוחדת, שזה נקרא קורבן הפסח. ומביאים, כל עם ישראל מביאים קורבן פסח. והגמרא אומרת שעל כל קורבן פסח אחד, לפחות עשרה אנשים נמנים עליו. הכוונה, לא כל אדם מביא בפני עצמו קורבן פסח כי אדם לא יכול לאכול כבש שלם וזה סתם ילך לאיבוד לכן עושים חשבון כמה, כמה אנשים יכולים לאכול מקורבן הפסח בליל הסדר כי המצווה לאכול שוחטים את הקורבן פסח לפני, לפני כניסת היום טוב ואוכלים את הבשר של הכבש צלי ולא מבושל אוכלים את זה בליל הסדר זה מצווה מהתורה בעזרת השם, השנה אנחנו מאמינים שאנחנו נאכל את הקורבן פסח. אז ינאי המלך רצה לדעת כמה, כמה עולים להרגל, אז הוא אמר לכהנים, אני מבקש מכם, מכל קורבן פסח תיקחו כלי, כליה אחת ותשימו בצד, שימו בצד כליה אחת. והגמרא אומרת, טוב, איך תדע? אומרת הגמרא, לא פחות מעשרה נשים באים על כל קורבן פסח. כלומר, לפחות עשרה נשים מביאים... קורבן פסח ובאמת לפעמים גם יותר מזה אבל, אבל ינאי המלך אמר אני אלך על המינימום לפחות אני אדע את המינימום של האנשים שהיו בירושלים אז הוא אמר לכהנים תשימו את הכליות בצד ספר את הגמרא שהם עשו את זה הכהנים עשו את זה ולמחרת הפסח ספרו את הכליות כמה קליות, כמה קליות, לא, כמה קורבנות פסח הביאו בעצם באותו, באותו שנה אומרת הגמרא שמצאו מיליון ומאתיים אלף קורבנות פסח. זאת אומרת שבאותה שנה עלו לירושלים מינימום, כי אמרנו זה יכול להיות יותר, אבל על כל קורבן לפחות עשרה אנשים, אין לך קורבן פסח שאין עליו לפחות עשרה אנשים נמנים, ככה אומרת הגמרא. זאת אומרת שבעצם באותו שנה היו בירושלים 12 מיליון איש, שזה אמרנו כמו שאמרנו זה המינימום, ובפשטות זה היה יותר. 12 מיליון איש. לפני כמה שנים קם איזה אברך בתלמיד חכם בירושלים, הוא אמר אם עלו 12 מיליון איש בואו נבדוק קצת את החג הזה, מה היו צריכים להכין לחג הזה. אז קודם כל צריך לדעת, הירושלים, מה היה הגודל של ירושלים אז? זה היה בין החומות, זאת אומרת שאם אנחנו לוקחים את היום, את הרובע היהודי, הרובע המוסלמי והרובע הנוצרי ביחד, אולי, אולי זה היה טיפה יותר גדול כי יש גם את החלק שנקרא עיר דוד אז בערך אבל זה, זה למעשה העיר העתיקה של היום אז מי שמכיר קצת את ירושלים ינסה לחשוב בדעתו שבפסח, שכל השבעה ימים של פסח היו בין החומות 12 מיליון איש עכשיו ל12 מיליון איש צריך להכין את מה שהם צריכים לחג צריכים, לה, צריכים לה, להכין להם אז בוא נבדוק אז היום ברור השם יש לנו שפע של מאכלים אז מה היה? תפוחי אדמה, בשר, מצות אולי חלק הביאו גם כוסברה, אבל מה כבר היה יכולים לאכול בפסח בירושלים? אז כולם, אז מצות, מצות, כל אדם בממוצע במשך כל השבעה ימים, כמה מצות אדם אוכל. בואו נעשה חשבון, יש לו את ליל הסדר, סודות יום טוב, שבת, כל השבוע חול המועד, בואו נגיד מינימום שתיים וחצי קילו כל בן אדם ממוצע אוכל במשך כל ה... זה שבעה ימים, זה שתיים וחצי קילו לשבעה ימים, כולל סעודות חג זה לא הרבה. זאת אומרת שתיים וחצי קילו, אם אנחנו אומרים שהיו שתים עשרה מיליון איש, זאת אומרת שהיו צריכים להכין באותה שנה לפחות שלושים מיליון קילוגרם מצות לפסח של אותה שנה. כמה יין, כמה יין, ש... כמה יין שותים? ו... וצריך לדעת, בזמן, ואז היו שותים יותר יין מהיום, מדוע? כי הגמרא אומרת שאין שמחה בחג ובכל המועד, אין שמחה אלא בבשר ויין. ולא היה להם, קוקה קולה עוד לא זה, עוד לא הקימו אז את חברת קוקה קולה, גם פפסי עוד לא הייתה, ובעצם מה היה לשתות? מים ויין. אז יש ארבע כוסות של ליל הסדר, ויש את ה... כל היום טוב וכל החול המועד, נגיד מינימום, מינימום, שלושה בקבוקים. שתיים וחצי שלושה בקבוקים אדם שותה כל, ה, כל, ה, כל השבעה ימים אנחנו מתכוונים כולל שבת כולל שני ימי טוב כל חול המועד זאת אומרת לפי החשבון של שלושה בקבוקים שזה לא הרבה זאת אומרת שהיו צריכים להכין באותה שנה שלושים ושש מיליון בקבוקי יין ונזכור גם שכל אדם שעולה לירושלים צריך להביא שני קורבנות חובה זה נקרא עולת ראייה ושלמי חגיגה זאת אומרת 12 מיליון איש היו צריכים להביא חוץ מהקורבן פסח היו צריכים להביא כל אחד עוד עולת ראייה ושלמי חגיגה חוץ מזה הגמרא אומרת אדם היה במשך השנה מתחייב בקורבנות אנחנו היום לא מכירים את זה אבל כשהיה בית המקדש אם אדם היה עושה בשגגה מלאכה היה עושה איסור בשגגה היה מתחייב בקורבן קורבן, זה נקרא קורבן חטאת עכשיו אדם מתחייב בקורבן חטאת הוא לא יכול לעלות באותו רגע לירושלים מה הוא עושה? מתי הוא מביא את הקורבנות שהוא חייב בהם? בחג, במילא עולים ברגל אז מביאים את כל הקורבנות כבר ברגל ו... ואדם היה, היה רוצה להודות לקדוש ברוך הוא אז היה מתחייב היה מנדב איזשהו סוג של קורבן היה קורבן תודה אבל בפסח לא מקריבים קורבן תודה מדוע לא מקריבים קורבן תודה בפסח? כי על כל קורבן תודה צריך להביא ארבעים חלות, אז זה חמץ, שלושים מתוך ארבעים זה חמץ, אז לא יכולים להביא קורבן תודה בפסח, אבל שאר הקורבנות אפשר לנדב, ולכן בפשטות היו מנדבים, במשך השנה היו מנדבים קורבנות לבית המקדש, בפסח היו משלימים את כל החובות שלהם. אם היו שתים עשרה מיליון איש, ושתי קורבנות כל אחד חייב להביא ממילא, ועוד כל אחד מביא את החיובים שלו, נניח הכי פחות כל אחד התחייב לפחות בעוד קורבן אחד. זאת אומרת שהיו צריכים באותו שנה להביא 36 מיליון כבשים ויכולים גם אלים אבל בסך הכל בערך 36 מיליון אבל באמת זה המינימום כי היה יותר. לפחות היה 40 מיליון כבשים ואלים ועיזים שהיו צריכים להקריב בבית המקדש במשך השבעה ימים האלה. מישהו פעם חשב מישהו פעם ראה עדר של 30 מיליון אז יש מכתב של רומאי שהגיע לירושלים לביקור בירושלים והמכתב מפורסם אז הוא כותב שמה שלפני חג הפסח לא היו רואים כל ההרים סביב ירושלים לא היו רואים את האדמה מה היו רואים? רק צמר לבן מדוע? כי כל הסוחרים של הכבשים מכל ארץ ישראל וגם היו באים מחוץ לארץ מה הכוונה? בירדן באזורים הקרובים היו מביאים את העדרים שלהם היו מביאים את האדרים שלהם לירושלים, היה מסחר של, של בצאן בערב החג הפסח, מה שהיום באינטרנט אין כזה מסחר, בכל העולם אין כזה דבר, לפחות 40 מיליון צאן היה צריך להיות בזה, בערב חג הפסח, אז כל זה, כל זה זה היה, נחשוב ונתבונן, כל זה היה רק באזור של הרובע היהודי היום, עכשיו 12 מיליון איש איפה תכניס 12 מיליון איש ברובע היום? איפה יכולים בכלל להיכנס? אם עוד נראה, נראה עוד פרט אחד בזה, הרי יש מצווה אחרי ששוחטים את הקורבן פסח, שוחטים אותו מחצות היום, למעשה ליתר דיוק, חצי שעה אחרי חצות היום, היו שוחטים את הקורבן פסח, ולקח לכהנים, הגמרא אומרת, לא עבר, לא לקח להם יותר מארבע וחצי שעות היו שוחטים את כל הקורבנות. זאת אומרת, את כל קורבנות הפסח. כמה זה אמרנו באותה שנה? בארבע וחצי שעות שחטו מיליון ומאתיים אלף קורבנות. תכף נראה את החשבון של זה. אבל אחרי ששחטו את הקורבנות, מה צריך לעשות עם הקורבן? כל אחד בא, לוקח לקבוצה שלו, למשפחה שלו, קורבן פסח, וצריך לצלות את זה על... אנחנו קוראים לזה היום, בלשון עממית אנחנו קוראים לזה מנגלים. אבל היה... היו צריכים לעשות מדורת אש. וצולים את זה בדרך מיוחדת שהגמרא אומרת זה צריך לצלוט אותו על ראשו ועל קרבה, על קרבו זאת אומרת שלם למעשה חוץ ממה שהיו מוצאים את האיברים לתת על המזבח להעלות אותם על המזבח הקורבן היה נשאר שלם היו מכניסים חתיכת עץ מיוחדת שנקרא עץ רימון היו מכניסים את זה בקורבן וכך צולים אותו היו צולים אותו זאת אומרת שברובע היהודי ברובע בעיר העתיקה של היום היה בליל הסדר מיליון ומאתיים אלף קומציצים, <laughs> מיליון ומאתיים אלף מנגלים. <laughs> לפני כמה זמן מישהו התלונן ואמר לי תשמע רק אם מגיע יום העצמאות כל המדינה מתחסד במנגלים, איזה תרבות זאת? אמרתי לו אתה, לא, אתה לא מבין, אתה יודע למה הם עושים את זה? יום עצמאות זה הרי אחרי פסח יוצא, אחרי פסח, זה בסך הכל שבועיים אחרי פסח זה יום עצמאות כל עם ישראל מתגעגע לקורבנות פסח, העז בנט מקדש, ביום עצמאות עושים מנגלים, זכר לקורבן פסח. <laughs> אז, <laughs> אז היה מיליון ומאתיים, מיליון ומאתיים מדורות לעשות את הקורבן פסח. איפה, איפה תכניס מיליון ומאתיים מדורות, קומטיצים, מנגלים, תעשה בתוך, בכל, העז, בכל העיר העתיקה. אז על זה הגמרא אומרת, על הדבר הזה הגמרא אומרת, ולא אמר אדם צר לי המקום מללון בירושלים. בכל ה-12 מיליון איש לא היה אדם אחד שאמר לא היה לי נוח באותו לילה. כולם היה להם את המקום שלהם, כולם היה בהרחבה, ואף אחד לא היה צר. איך זה יכול להיות? זה באמת לא יכול להיות. כי זה לא טבע. אין טבע בדברים האלה. עכשיו נתבונן בעוד דבר. אמרנו קודם שאת הקורבן פסח היו מקריבים במשך ארבע וחצי שעות. הגמרא במסכת פסחים מספרת איך היה סדר הקרבת הקורבן פסח. לירושלים הגיעו 12 מיליון איש, אבל בערב החג לא היו באים כל ה-12 מיליון לבית המקדש, אלא מה היה הדרך? היו על כל קורבן פסח, הקבוצה או המשפחה הייתה ממנית בן אדם אחד שהיה לוקח את הקורבן, עולה איתו לבית המקדש, להר הבית. בית המקדש היה בנוי על שטף של 500 אמה, על 500 אמה שזה נקרא הר הבית, בית המקדש הוא בנוי על הר הבית, בית... על... זה היה שטח ישר וחמש מאות אמה על חמש מאות אמה זה בערך 250 מטר על 250 מטר. חצות יום ערב החג מגיעים מיליון ומאתיים איש עם, עם מיליון ומאתיים כבשים להר הבית ומחכים עכשיו להקרבת הקורבן. אז קודם כל 250 מטר על 250 מטר זה בערך שטח של כמה? שתיים או שלוש מגרשי כדורגל מישהו יכול להכניס לשם מיליון ומאתיים איש עם מיליון ומאתיים כבשים לשטח הזה. אומרת הגמרא איך היו שוחטים את הקורבן, מה היה הסדר? בשלוש כיתות היה, היו מקרימים את הקורבן. מה זה איך היו עושים את השלוש כיתות? יש מיליון ומאתיים אלף, מחלקים אותם לשלוש. כמה זה יוצא? חשבון פשוט ארבע מאות אלף. אז היה נכנסת קבוצה של ארבע מאות אלף איש עם ארבע מאות אלף כבשים לאזרת ישראל זה יש מקום, בתור בית המקדש, יש מקום שיקרא עזרת ישראל, הם היו נכנסים לשם, ושעה וחצי היו שוחטים להם את כל 400 אלף. אז בואו נראה, טוב, אז מה היה השטח של עזרת ישראל? מה, כמה, זה היה, כמה זה היה השטח של עזרת ישראל? אומרת הגמרא, זה היה 65 אמה על 11 אמה. זאת אומרת, סליחה, 130 אמה על 11 אמה. כמה זה, נעשה חשבון פשוט, אמה... אמר זה בערך חצי מטר זאת אומרת מדובר פה בשטח של 65 מטר באורך חמש וחצי מטר ברוחב תכניס ארבע מאות אלף איש עם ארבע מאות אלף כבשים ותוך שעה וחצי הכהנים צריכים לשחוט את כל ארבע מאות אלף ולא היה לצפוף לאף אחד אף אחד לא הרגיש צפיפות בזמן השחיטה אבל אם, אם נעשה חשבון פשוט זה כבר בית המקדש מכאן אנחנו רואים ודאי שזה לא בטבע, אין, זה, אין כזה דבר, זה ודאי שזה היה כל שנה ליל הסדר פסח היה נס בירושלים. אבל אם נעשה חשבון, נעשה חשבון, עבודת הכוהנים, במשך שעה וחצי צריך לשחוט ארבע מאות אלף כבשים. שעה וחצי אנחנו יודעים זה תשעים דקות. ארבע מאות אלף לחלק לתשעים כדי רק שנדע כמה הם היו צריכים לשחוט בדקה. זה יוצא ארבעים אלף לחלק לתשע, שזה יוצא בערך ארבעת אלפים מאה 4,120 קורבנות בדקה. <laughs> איך יכול לעשות כזה דבר? ארבע, לשחוט 4,000 כבשים בדקה אחת. לשחוט זה לא רק לשחוט אותו, זה לשחוט, זה להוציא את הקרביים שלו שצריכים לעלות לגבי המזבח, לזרוק את הדם שלו על המזבח ולהחזיר את הקורבן לבעלים שלו, וזה אתה צריך לעשות ב-4,000 קורבנות כל, בכל דקה. כל זה מלמד אותנו איך כל המציאות הייתה בירושלים מעל המקום ומעל הזמן. זה ודאי שהדברים האלה, אי אפשר לעשות את זה בטבע, אבל כשהכותבים, שה... כתוב בספרים הקדושים, שבשעה שעם ישראל היה מגיע לבית המקדש, היו נכנסים לעולם אחר לגמרי. זה בכלל לא, זה לא עולם שלנו, זה, זה מציאות אחרת לגמרי. אדם מגיע ב... קצת מצומצם, יש לו קשיים, עובר עליו מה שעובר עליו, היום אנחנו אומרים לבן אדם, תלך לשדה, דבר עם השם, תצא מזה קצת, תתמודד עם זה. אז לא היה צריך, אז אדם היה עולה לירושלים, אם הוא גר רחוק, אז היו מתירים לו הבית דין, או הרב שלו, היה מתיר לו, טוב תעשה קפיצת הדרך, היו עושים קפיצת הדרך, הגמרא אומרת שבעזה היו עושים קפיצת הדרך, באים לירושלים. זה, האדם היה, באחר הצהריים היה פתאום קיבל מוכין להתפלל בבית המקדש, הולך למקווה, אתה עושה קפיצת הדרך, תלך למקווה, תתכנן לזה. יש שתי דקות הוא כבר בבית המקדש, מתפלל מנך, חוזר הביתה אחרי שעה. אפילו אשתו לא יודעת שהוא היה כבר בבית המקדש. רק מה, אתה, תראה, פתאום הוא חוזר עם אורות, היא לא תבין מאיפה האורות. בעלים, איפה האורות? הייתי בבית המקדש. אז כשאדם היה נכנס לבית המקדש, היה נכנס לעולם אחר לגמרי. מציאות אחרת לגמרי. קבל פתאום מוחין כאלה, לב כזה, שזה לא מעין העולם הזה. לכן, אנחנו הרבה מצטערים על חורבן בית המקדש אבל אולי, אולי זה לטובתנו שאנחנו לא יודעים מה אין לנו כי אם היינו יודעים מה אין לנו כמה קשה היה לנו להחזיק מעמד כמה קשה היה לנו להחזיק מעמד אז זה היה זה היה, זה היה בזמן בית המקדש בפסח אמרנו את זה קצת שנתעורר גם נתכונן כי בעזרת השם אנחנו מקווים מאוד שבפסח הזה כבר נעשה בירושלים אני אמרתי לכמה סוחרים בכבשים, אמרתי להם כדאי לכם להכין את העדרים שלכם בדרך לירושלים, תלו, תתכוננו לעלות לירושלים, יכול להיות זה, זה יהיה פתאומי, אפשר 24 שעות לפני ליל הסדר, נשמע פתאום תקיעת שופר, נצטרך לרוץ כולנו מהר לירושלים, שכל אחד יכין בגדים, לא להכין בגדים בערב החג, להכין בגדים כבר יומיים לפני זה, שיהיו על ה... שיהיה מוכנים בארון, כבשים, בגדים מכובסים, פתאום נשמע תקיעת שופר, לא נתבלבל. ישר רצים לובשים בגדים חדשים ורצים לירושלים זה הכל יהיה עננים ייקחו אותנו לירושלים אז זה, אז זה קצת לעורר את הלב של לחשוף למציאות הזאת בעזרת השם עכשיו נראה עוד כמה נקודות שקשורות לפסח בכלל בפרט לליל הסדר מובא אנחנו יודעים שעם ישראל בשעה שיצא ממצרים תהליך היציאה לקח שנה. שנה הכוונה מאז שמשה רבנו הגיע למצרים עד שיצאו זה היה בערך שנה. אין לנו את ה... את הימים, מספר הימים המדויקים אבל זה בערך לקח שנה. מדוע זה לקח שנה? או לא, מאיפה אנחנו יודעים, מכיוון שכתוב במדרש שהרי אנחנו יודעים היו עשר מכות. בין מכה למכה כל מכה הייתה שבעה ימים חוץ משתי מכות שלא היו בדיוק שבעה ימים תכף נראה אבל סך הכל המכות היו שבעה ימים ובין מכה למכה עשרים ושלושה יום הפרש זאת אומרת ששלושים יום בין מכה למכה אז אם אנחנו לוקחים החודש אחד זה אנחנו לוקחים עשר מכות זאת אומרת שהמכה הראשונה מכת דם התחילה לעשרה חודשים לפני יציאת מצרים משה הגיע משה רבנו הגיע כמה ימים לפני זה למצרים למשה היה ויכוח עם פרעה וצריך לדעת, אנחנו כשאנחנו קוראים את החומש ולמי שיש ילד בתלמוד תורה אז הילדים באים לפני פסח עם השיר, פרעה בפיג'מה באמצע הלילה אז אנחנו חושבים שפרעה היה איזה, איזה שוטה, איזה מלך כזה טיפש ומשה אומר לך לצאת, מה אתה מתעקש כנגדו? כנראה אין לך שכל אבל צריך לדעת שזה לא כך אלא הזוהר הקדוש ועוד מפרשים אומרים שבאמת היה במצרים, היה חוכמה מאוד מאוד גבוהה, הרבה הרבה יותר גבוהה מהחוכמה שיש לנו היום, כולל כל חוכמת המדעים. אנחנו היום המדענים, העולם חושב שהמדע התקדם, אבל אני הרבה פעמים שמעתי מהרב ברלנד ש, שבאמת זו שטות גדולה, בימים קודמונים ידעו הרבה הרבה יותר מאשר היום, אפשר לראות את זה, בפשטות אפשר לראות את זה. בואו אני אבדוק מה יש לנו בי... היום? ממצרים, מה יש לנו היום? את הפירמידות ואת הח... הח... המלכים שחנתו אותם. מישהו, איזה מדען יכול לבנות היום פירמידות כאלה? מי... יש איזה מדען שיכול היום לחנות בן אדם אחרי פטירתו לשלושת אלפים חמש מאות שנה והם נשארו שלמים עד עכשיו? מי יכול לעשות כזה דבר היום? אין שום מדע, שום, שום חלק במדע שיכול לעשות כאלה דברים. בכלל הם לא יודעים איך עשו את זה. איך, איך הרימו אבנים כאלה, כאלה כבדות והקימו כזה בניין שהיום כל המהנדסי בניין הכי גדולים בעולם לא מבינים בכלל איך בנו את הפירמידות זה, זה סוד בשבילם הדבר הזה ומי שיצא לו להיות במנהרות הכותל להבדיל מהמצרים מי שיצא לו במנהרות הכותל הם חפרו ורואים את, ה, את מה שיש היום מתחת לאיפה לא, שאנחנו קוראים לזה הכותל הכותל מתחת לזה יש, זה עוד נמשך מתחת לקרקע. במשך השנים מחורבן בית המקדש העיר התרוממה. ידוע שהיום יש שתי קומות. זה, זאת אומרת רואים את זה, לא בהשערה. הם חפרו למטה, רואים. אתה רואה שיש שתי קומות, עיר מתחת לעיר. היום מי שהיה במנהרות הכותל רואה, יש למטה רחובות, אפשר לראות רחובות, מתחת לזה. יש שם אבן של הכותל, אבל זה לא במג... איפה שאנחנו רואים, אלא המשך הכותל מתחת לפני הקרקע. מי שהרס למנהרות הכותל, יש שם אבן, ראיתי את זה שם בעיניי, זה אין אף אחד בעולם שיכול להסביר מי הביא את האבן הזאתי לשם. האבן הזאת היא שלמה, מה המשקל שלה? 250 טון. מי, אתם מכירים איזה מנוף בעולם, איזה משאית שיכולה לסכום 250 טון, על הדבר הזה? איך זה הגיע לשם בכלל האבן הזאתי? זה דבר לא מובן בכלל. ובאמת, העומק הדבר הזה, שהיה ידוע בתקופות הקדמוניות היה חוכמות מאוד מאוד מופלאות מאוד מאוד עמוקות שידעו שהדורות הקודמים ידעו רק היום היום חושבים שהמדע זה אבל הם ידעו הרבה יותר מאשר המדע היום יותר רק יש לנו ספק הסתפקנו מה יותר גדול מבחינת החוכמה המחשב או המחשף זה... מדוע? זה עדיין אין לנו תשובה ברורה לזה, מישהו שקצת בקיא בזה אולי יגיד לנו, כתוב שעל שהאם סיסרא, כתוב התייבב אם סיסרא בעד החלון, בכתה, למה בכית? היא בכתה כי ראתה שהרגו את סיסרא, יעל הרגה את סיסרא, היא ראתה את זה אז היא בכתה, אז שואלים חז"ל איך היא ראתה? היא הייתה במרחק של 300-400 קילומטר, איך את יודעת שהרגו את סיסרא? כבר בוכה, הרגו אותו והיא בוכה, איך את יודעת? אומר, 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 אומר המדרש, מדרש של חז"ל אומר מדרש חז"ל, יש כישוף שנקרא חלון ואפשר לראות, בכישוף הזה אפשר לראות למרחקים אז, ה, אז אנחנו יודעים שבכישוף שנקרא חלון אפשר לראות מרחק של 300-400 קילומטר אז אמרתי, זו סוגיה שלמה, אולי המחשב השיג את המחשב אולי או, או, זה, זה, זה יותר מפותח, למה? כי היום במחשב יש לך גם כן חלונות מעניין אם הם לקחו את המושג חלונות במחשבים מהכישוף אולי לקחו את זה משם, אז אני לא יודע, מי שהוריד את המושג הזה לעולם אולי קיבל איזה הערה מהכישופים, אז הוא הוריד את המושג הזה חלונות, ווינדו. אבל היום אפשר לראות את כל כדור הארץ במסך אחד, אתה עושה חלונות חלונות, אתה יכול לראות את כל כדור הארץ. יכול להיות שבזה המחשב השיג את הכישוף, זה, זה עדיין צריך לבדוק. אבל החוכמות, החוכמות של המצרים היו מאוד מאוד גבוהות, ולכן לכן כשמשה בא ואמר לפרעה שהקדוש ברוך הוא התגלה אלינו ואמר לי, כמה משה אומר לפרעה, שלח את עמי ויעבדוני ישראל בני בכורי זה הבן הבכור שלי פרעה לא יכל לקבל את הנקודה הזאת מדוע פרעה לא יכל לקבל את הנקודה הזאת? פרעה במשך 210 שנה עם ישראל היו במצרים אמנם הוא לא היה כל המאתיים ועשר שנה אבל הוא, אבא שלו וסבא שלו סיפרו לו את זה המלכים הקודמים עם ישראל איזה מציאות היה עם ישראל במצרים? עם ישראל במצרים היה במציאות של העבדים הכי בזויים הכי שפלים במצרים מצרים שולטים בכל הכוחות בכל החוכמות שהם ידעו מצרים שולטים ביד רמה ביד, ביד רמה פתאום בא משה אליו ואומר לו אני רוצה לגלות לך עכשיו חידוש אתה רואה העם של העבדים האלה שהם הכי שפלים בעולם, זה לא שנה, זה לא שנתיים, זה לא עשר שנים, זה כבר כמה דורות, זה 210 שנה, זה כבר הרבה דורות. העם הכי בזוי בעולם, זה העם הנבחר. אומר אומרים חז"ל, פרעה לא יכל לקבל כזה דבר. הוא אומר, איך אתה אומר לי, אני שולט על כל העולם. אתה לא רואה כל הממון, כל הכוחות של כל העולם פה. בוא תסתכל, צא החוצה, תראה את העם הזה. בוא תראה איזה, איזה עם זה. בזויים, שפלים, אף אחד לא מעז שם להרים את הראש. הם נולדו כעבדים, איך אתה בא ואתה אומר לי, איך אתה בא ואתה אומר לי שזה העם הנבחר? באמת, הרי הקדוש ברוך הוא יכל בשנייה אחת להפוך את פרעה, משה היה בא, נותן לו שלוש סטירות על הפנים, לפרעה, פרעה היה מזדעזע מהסתירות שלו, הוא אומר תלכו, תלכו, תצאו, לא רוצה לראות אתכם, זהו, לא רוצה לראות אתכם, אז זה שואל הזוהר הקדוש, מדוע, מדוע, מדוע היה צריך להיות עשר מכות? בשביל מה היה צריך להיות במצרים עשר מכות? ש... הפרש של 23 יום, חודש בין מכה למכה, על מה ולמה היה צריך את הדבר הזה? אומר הזוהר הקדוש, זה לא היה בשביל המצרים העשר מכות. העשר מכות זה היה בשביל עם ישראל. עם ישראל לא האמין בעצמו, עם ישראל לא האמין. לא ידעו שיש את הקדוש ברוך הוא, קיבלו את זה. אבל מעבר לידיעה כללית, איך אנחנו קוראים לזה היום, לידיעה שהיה לעם ישראל? אתם יודעים, יש כזה דבר שנקרא מסורתי. מסורתי הוא עושה קידוש ואחר כך זה כמו שהיה לי איזה סיפור לפני כמה שנים אז מישהו שעיקר אותי, הוא עשה קידוש והלך למעלה לפאב אחר כך בפאב אני יודע דקר מישהו וזה זה, זה, זה מהקידוש לפאב ולדקירות ברצי שבת היינו צריכים לעשות סולחה שמה <laughs> במקום הזה אז זה נקרא מסורתי טוב אם הוא עשה קידוש הוא יודע שיש את השם אם לא, אתה לא יודע שיש את השם למה עשית קידוש ברור שאתה יודע שיש את השם אחרת בגלל זה אתה עושה קידוש. בסדר, אבל השם, מה, מה אכפת להשם אם אני אלך לפאב? מה, מה הבעיה ללכת לפאב? זה יושבים שם וזה, אני, לא, אני לא אני לא, הוא במקרה דקר, אבל בדרך כלל לא תוקרים, אני לא, אדם לא הולך לדקור בפאב, אז עליי, הלכתי לשתות איזה שתי בירה, מה הבעיה? זה היה הרמה של עם ישראל, אבל לא רק זה, עם ישראל גם היה מאוד מאוד שפל בעיני עצמו. צריך להבין, יש, כתוב, חז"ל אומרים, יש שתי מדרגות, שני סוגים בעבד. יש עבד שהוא פעם היה בן חורין, ואחר כך הוא נהיה עבד. אבל הוא יודע מה זה להיות בן חורין, יש לו מושגים של בן חורין. לעם ישראל במצרים לא היה מושגים של בן חורין. הם היו, נזכור שכבר כמה דורות הם נולדו כעבדים. כשאדם נולד כעבד, הוא לא יודע מציאות אחרת. כל המציאות שלו זה עבד. לא רק זה, אומרים חז"ל, גם עובדי עבודה זרה היו עם ישראל. היה שם עבודה זרה מאוד מאוד מפותחת, אני חושב שזה קל להתמודד כנגד עבודה זרה, מי שחושב שזה קל להתמודד כנגד עבודה זרה, אנחנו לא, לא מכירים את זה היום, שבוא יחשוב לעצמו שכל דולר שיש לו בכיס זה עבודה זרה, ואתה רוצה להיפטר מזה, תלך לרחוב תפקיר את הדולרים, לך מישהו יכול לעשות את זה היום, זה, אז אתה בוטח בשם או אתה בוטח בדולר, זה, אומר רבנו בשעה שאדם בוטח בממון זה עבודה זרה מי יכול להגיד בדור שלנו שהוא לא בוטח בממון? האדם יכול לבדוק את המוחין שלו, את הגדלות מוחין שלו, בשעה שהוא מסתובב והוא צריך קצת כסף, ואין לו שקל אחד בכיס, איך הוא מרגיש במצב הזה, ואותו מצב שהוא צריך קצת כסף ויש לו חמשת אלפים שקל מזומן בכיס. זה לא בדיוק אותה הרגשה, זה, זה עושה הרגשה טובה. מי נותן לא לנו את ההרגשה הטובה? הקדוש ברוך הוא החמשת אלפים שקל. ברור שהחמשת אלפים שקל נותנים לנו את ההרגשה הטובה. זה רבנו אומר, בדקות זה עבודה זרה, סומכים על דברים בעולם הזה. וכן הלאה, אפשר לראות את זה. זה היה המציאות של עם ישראל, עובדי עבודה זרה, במ"ט שערי טומאה של עבודה זרה. פרו, משה רבנו בא יום אחד, והרוב בכלל לא הבין, תגיד איך נכנסת לפה? זה, אתה יודע כמה שמירות היה על הארמון שלו, של פ, משה, של פרעה? פרעה, משה רבנו ואהרון פשוט הגיעו ישר לפרעה, הוא לא הבין בכלל מאיפה הם באו. השני אלה, רואה שני זקנים, מבוגרים, כאלה גבוהים, זקן לבן, הוא אומר, מאיפה באתם? אנחנו, לי קוראים משה, זה אח שלי, תכיר, נעים להכיר, תכיר אותו, קוראים לו אהרון, הוא מבוגר ממני בשלוש שנים, דרך אגב, הוא אמר לו, משה, אני גדלתי פה, אני מכיר, את ה... אני מכיר פה את הארמון הזה, אני אומר לך עכשיו, הקדוש ברוך הוא התגלה אליי, שלח את עמי ויעבדוני, וישראל בני בכורי, פרעה אומר לו, למשה, משה, אתה מדבר דברים לא הגיוניים, איך זה יכול להיות העם השפל הזה, הבזוי הזה, זה, תח, מה, זה תכלית הבריאה, כי הוא אמר לו, מה זה בני בכורי? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בשביל עם ישראל הוא ברא את זה. פרעה לא יכל לקבל את הדבר הזה. והיה לפרעה, כמו שאמרנו, חוכמות עצומות, חוכמות מאוד גדולות. מאיפה, שואלים חז"ל, מאיפה לפרעה היה את החוכמות האלה? מדוע מצרים זכו שהיה להם כאלה חוכמות שכתוב רבנו אריה הקדוש כותב בספר שאר כוונות לא היה מעולם אומה שזכו, לכ... שהיה להם כאלה חוכמות כמו המצרים הקדמונים לא היה ש... שום אומה של גויים שזכתה לכאלה חוכמות מאיפה פרעה היה לו את כל החוכמות האלה כתוב זה קצת סוד בדבר שאחד שה... העבודות הזרות המרכזיות של המצרים זה היה היה יאור היאור זה ידוע כתוב שזה היה עבודה זרה של המצרים ברוך אתה אדם, מלך אדם, שהכל נהיה מלואו. לכאורה, יש שאלה פה. אתם, אתם עשיתם את היאור לעבודה זרה שלכם? מישהו יכול להבין את זה? הרי איזה מים הם שתו במצרים? מהיאור. שהיו משקים את השדות, מאיזה מים הם היו משקים? מהיאור. את הכביסה הייתם מחפשים מהיאור. איך אתם לוקחים מים שאתם משתמשים בהם, לשתות, לכביסה, להשקות את השדות, איך אתם לוקחים את זה ועושים את זה עבודה זרה? איזה בכלל משמעות יש לדבר הזה? ואדם בא ומשתחווה למים, מה אתה עושה עם המים האלה? זה גם, גם לעבוד פסל זה שטות, אבל, אבל מים, איך, איזה מושג יש בכלל שזה נקרא לעבוד מים? אבל צריך לדעת שבאמת זה מה שאנחנו לא מכירים את גודל חוכמתם של, ה, של המצרים. היהור זה לא היה דבר פשוט, אלא פרעה והחרטומים, החכמים, ידעו סודות בסדר ההנהגה של העולם. ויש כזה דבר, יש מושג כזה, שהרבה זה כתוב בספרי המקובלים, כל מקום ומקום משפיע שפע. זאת אומרת, לא דומה, לא דומה ארץ ישראל, ודאי וודאי לא דומה לחוץ לארץ. אבל אם ניכר בתוך ארץ ישראל, כל אזור בארץ ישראל זה השפעה רוחנית שונה לגמרי במהותה מאזור אחר. בפרט שאנחנו בפרט ירושלים, בפרט אזור בית המקדש, אבל בכלליות כל העולם, בכל העולם יש השפעות רוחניות בכל מקום ומקום. הרבנו חיים ויטל כותב בספר, בסוף ספר עץ חיים על ארבע מקומות בעולם שהם מרכזי כל התומה בעולם. הוא אומר משמה מתפשטת כל התומה בעולם. הרבנו חיים ויטל כותב את זה. אז כל מקום יש לו את השפע שלו. פרעה ידע, פרעה ידע את הסוד של היהור. מה השורש הרוחני של היהור. והוא ידע איך להמשיך מהשורש הרוחני של היהור, שפע גדול אל, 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 אל המצרים. מה זה באמת, מה הסוד של היהור? מה הסוד של היהור? אז זה מובא בחומש בראשית, חומש בראשית שמספר, פרשת בראשית שמספרת לנו על... סדר בריאת העולם, כתוב ונער יוצא מעדן להשקות את הגן ומשם ייפרד לארבעה ראשים. שימו לב מה כתוב שם, נער, יש איזה נער, נער הנעלם, יוצא מעדן להשקות את הגן. אם הוא יוצא מעדן והוא הולך להשקות את הגן, עדן והגן זה לא אותו דבר, זה לא אותו מקום. יש מקום שנקרא עדן שמשם הנער יוצא והוא הולך ומשקה מקום אחר שנקרא גן, הגן. אז גן עדן זה לא עדן, יש עדן ויש גן עדן. וגן עדן נקרא בשם הזה, על שם שהוא מקבל את השפע שלו מעדן. והסוד של השפע שלו זה הנער הזה שיוצא. ולאחר מכן, אחרי שהוא משקה את הגן, מה קורה עם הנער הזה? ומשם ייפרד לארבעה ראשים. והארבעה ראשים האלה, מה זה? זה ארבעה נערות שיורדים לעולם שלנו. מלמעלה הם יורדים לעולם שלנו להשקות ולהשפיע השפעות גדולות מאוד. להשפיע השפעות גדולות מאוד בעולם. ומה זה ארבע הנערות האלה? אומרת לנו מיד התורה. ושם האחד פישון, והוא, והוא משקה את כל ארץ החבילה, אשר שם הזהב, והזהב שם הוא טוב. השם הראשון זה הפישון, ולאחר, אחרי, אחרי הפישון זה הגיחון, ואחרי הגיחון הפרת, ואחרון זה החידקל. זאת אומרת, פישון, גיחון, פרת וחידקל. זה ארבעה נערות שנמצאים בעולם שלנו. אבל מאיפה הם יצאו? שימו לב מאיפה הם יצאו, מגן עדן הם יצאו, זאת אומרת יש פה איזה סוד, הזוהר הקדוש, רבנו הריב, ועוד מקובלים כותבים על זה, ועיקר הכוונה בפשטות להגיד, עיקר הכוונה שהארבעה נערות האלה ממשיכים שפע רוחני מאוד מאוד גבוה, ויותר מבין הארבעה נערות האלה מי משפיע את השפע הכי גבוה? הראשון, בשם האחד הפישון, הוא המשפיע הכי גבוה, כתוב המקובלים מסבירים שהארבעה נערות האלה הם כנגד יוד קי וקי, יוד הפישון, הגיחון זה ההי, הפרת זה הוו והחידקל זה ההי האחרונה של שם הוויה, זה כנגד ארבע אותיות של שם הוויה, היוד של שם הוויה, שזה נהר הפישון, אומר הזוהר הקדוש, על שם החוכמה, יוד זה נאמר על שם החוכמה, זאת אומרת שנהר הפישון משפיע השפעה מאוד גדולה של חוכמה מכיוון שהוא נמשך ממקום שהוא היוד של שם הוויה שם זה החוכמה וכל זה אמרנו בקצרה כי זה סודות מאוד גדולים ארבע הנערות במקובלים יש אריכות גדולה מאוד להסביר את זה הנער הזה הפרת והחידקל אנחנו יודעים איפה נמצאים פרד והחידקל נמצאים בבבל באזור בבל היום זה עיראק אפשר לראות את זה אפשר לראות ממש לראות את זה על המפה הגיחון נמצא באזור ארץ ישראל הפישון איפה הוא הראשון, שם הראשון, שם האחד, הפישון, שהוא הנער הראשון, איפה הוא נמצא? מיד רש"י אומר בחומש בראשית, אפשר לראות את זה בפרשת בראשית, רש"י אומר, מה זה הפישון? הוא הנילוס של מצרים. היהור של מצרים זה בעצם הפישון שכתוב בפרשת בראשית. לכן כתוב בספרי המקובלים, כל החוכמה של פרעה, הכל נמשך מאיפה? מסוד היהור. שהוא היה עובד עבודה זרה של היהור, זה לא הכוונה שהוא היה משתחווה לאור. פרעה ידע איך להמשיך שפע גדול של חוכמה אליהם, אל הקליפה, כלומר לחוכמה זה קליפה, מסוד, מסוד היהור. לכן אמרנו זה כנגד היוד של השם הוויה. לכן זה נקרא, קוראים לנער, איך הנער הזה, איך הנער שלהם נקרא? נילוס. אז למה לא כתוב בתורה יהור? מכיוון שהמילה יאור מרמזת יוד אור, שכל הכוח של הנהר הזה נמשך מהיוד של שם הוויה ומאיר בתוך הנהר הזה, הנילוס. לכן היאור זה, זה, זה הסוד הזה. הקדוש ברוך הוא אמר, אמר לפר, למשה, לך תגיד לפרעה שאם הוא לא יקבל את דבריי, אני אתחיל למוטט. עשר מכות, אני אתחיל למוטט את כל המהלך שלו. כל המהלך של פרעה יתחיל להתמוטט. הדבר הראשון, על מה אתה סומך? כשאדם יש לו חוכמה, הוא סומך מאוד על החוכמה שלו. זה אחד הדברים שהכי הרבה גורמים לגאווה לבן אדם, זה החוכמה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני אראה לך איך שאת הכוח, את המקור שאתה שואב, את כל החוכמה שלך, במכה הראשונה אני אראה לך מה אני אעשה לזה. מה הוא עשה לו? זה הסוד, זה הסוד של מכת דם. מכת דם הייתה להראות לפרעה. אתה רואה, אתה סומך על, ה, על כל ההשפעות שנמשכים מהיאור. אני אראה לך איך כל הכל הכל הופך להיות לדם. ולא רק זה, תשתה אין סוף דמים עכשיו, שבוע ימים אתה רק, כל מים שבעולם אתה, זה יתהפך אצלך לדם. ב אבל הזוהר הקדוש אומר שיותר מאשר פרעה היה צריך לקבל את המכות, לק אם הוא צריך לקבל מכות אפשר לקחת אותו לאיזה פינה, לתת לו כמה מכות, הוא יקבל את העונש שלו. לא צריך עכשיו לעשות את זה בכל, בכל העולם, בכל מצרים. ולכן אומר הזור הקדוש שכל זה היה מיועד למי? לעם ישראל, זה היה מיועד לעם ישראל. לעם ישראל אין אמונה, אין ביטחון, הם לא מכירים את הקדוש ברוך הוא, הם עם של עבדים. לכן רפואה נמשכה לעם ישראל בכל מכה ומכה. ומה זה הייתה הרפואה? אתם כבר התבטלתם למצרים מכוח החוכמה שלהם, הנה תראו שהקדוש ברוך הוא גוזר גזירה, תראו איך כל החוכמה שלהם מתהפכת להיות דם. אופי, אז הכל, הכל מתהפך להיות דם. היה... אז ככה עם ישראל התחיל להתקשר עם האמונה, פתאום הם ראו. לא רק זה, היו שואבים מים בכלי. היו שואבים מהיאור, או מאחד הבארות במצרים, מים, בכלי. אז נזכור, לא היו ברזים, שותים דרך אה, ש... אה, בארות או דרך היאור. אז אה, בא יהודי, שואב מים, מה יש לו ביד? יש לו כלי מים. אז מה המצרי, שכל הזמן שותה רק דם, רואה את זה, אה, בבאר הזה, זה, זה, זה הסוד של היהודים. פה בבאר הזה יש מים. בא לשאוב מהבאר הזה מים, מה יש לו בכלי? דם. טוב, אומר לו המצרי, ההוא אדון שלו, עדיין, זה מכה ראשונה, עדיין הם היו אדונים. הוא אומר ליהודי, הוא אומר לו, אה, אני מבין, יש, את, אתם עשיתם פה איזה טריק, אני לא יודע איזה טריק עשיתם פה. אני שואב דם ואתה שואב מים. בסדר, מה יש לך בכלי? מים, תן לי לשתות. נותן למצרי לשתות, זה מתאפר אצלו להיות דם. מאותו כלי, או שנייה אחרי זה היהודי שותה מים, וה וה והמצרי שותה דם, מאותו כלי. אמרנו לו המצרי טוב אני רואה שאתם מתוחכמים אני לא יודע אני מתחיל להרגיש שיש פה מוח יהודי אתם מתוחכמים ממציאים כל מיני uh, תוכנות בהייטק אתם uh, לא יודע מה עשיתם פה אז uh, אנחנו נשתה ביחד מאותו כלי שתו ביחד המצרי הכריח את היהודי לשתות ביחד שותים ביחד מאותו כלי המצרי שותה דם והיהודי שותה מים כל זה למה, זה למה זה היה בדרך הזאת אומרים חז"ל זה היה כדי ללמד את עם ישראל שעל כל דבר ודבר יש השגחה פרטית. אין כזה דבר, אין טבע בעולם. זה היה שבוע ימים שהקדוש ברוך הוא שבר את כל הטבע בעולם, כדי שעם ישראל ילמד את ה... את ה יתחיל להבין ולראות את העניין של ההשגחה הפרטית. ולא רק זה, אלא היסוד הראשון זה השגחה פרטית. אבל היסוד השני, אני גם רוצה אתכם, אני, אתכם אני רוצה ולא, ולא, ולא את המצרים. אבל באמת, איך הם החזיקו מעמד המצרים כל השבוע הזה? אדם לא יכול שבוע ימים לשתות דם ולחיות. אז הכתוב, אומר המדרש, שאם המצרי היה משלם בכסף מלא על כל בקבוק, על כל בקבוק מים של יהודי, היה יכול לשתות מים. אז אז היה, אז, המי עדן זה התחיל בעצם מאז. כל המקור של המים, של המי מעיה, זה הכל התחיל שם, בבקד דה במצרים. לכן רצו ללמד אותנו, אז החזירו את זה קצת אלינו היום לשימוש. אז קנו מים, אם היו משלמים כסף ליהודי, היה נשאר מים, היו יכולים לשתות מים. אז זו הייתה המכה הראשונה להתחיל ללמד את עם ישראל, שעם ישראל התחילו לראות את העניין, את העניין של ההשגחה הפרטית. של ההשגחה הפרטית, של כל דבר ודבר יש השגחה פרטית. ואם הקדוש ברוך רוצה, אז מאותו כלי, זה, ליהודי זה יהיה מים ולמצרי זה יהיה דם. אז זו הייתה הנקודה הראשונה. המכה השנייה זה מכת צפרדע. מכת צפרדע, זה כתוב שזה, הרבה הרבה סודות יש במכת צפרדע. דבר ראשון, הרבנו אריה הקדוש כותב, צפרדע זה היה כנגד, המצרים נעשו כנגד פגם היסוד. מה הכוונה פגם היסוד? כתוב שהרבה בכורים היו במצרים, בכל בית היו כמה בכורים. איך אפשר שבכל בית יהיה כמה בכורים? לאבא היה כמה בכורים מכל מיני נשים, וגם לאמא היה כמה בכורים מכל מיני נשים, מכל מיני גברים. הם היו, לכן יוסף אמר להם, ערוות הארץ באתם לראות. זה היה מקום... מאוד מאוד פרוץ, פרוץ בטומאה של האריות ובתאווה הידועה מאוד מאוד פרוץ היה המצרים. באופן טבעי עם ישראל התורה מעידה שחוץ ממקרה אחד שגם היה באונס של שלומית בדברי משבט דן לא היה מציאות שיהודי יהיה עם גויה ויהודייה תהיה עם גוי כל ה-210 שנה. זה ודאי לא דבר טבעי זה השגחה, ולא ש... כתוב בספרים שוודאי שהיה לעם ישראל יצר הרע. יצר הרע של התאווה הידועה מבריאת העולם יש. מאדם והרחבה כבר יש יצר הרע של, של התאווה הידועה. ושמאתיים 210 שנה לא ייכשל יהודי בגויה, ויהודייה בגוי, והם עדיין... וגם עם של עבדים. זה היה שמירה עליונה. שמירה עליונה היה על עם ישראל כל, כל ה ועשר שנה. כתוב במדרש רבה, מה הייתה הזכות? מה, מה היה בעצם הזכות שהקדוש ברוך הוא שמר על עם ישראל? אומר המדרש רבה, יוסף הצדיק, זכותו של יוסף הצדיק שמרה על כל הגברים 210 שנה, ליתר דיוק 250 שנה, כעוד 40 שנה של המדבר, וזכותה של שרה אימנו שנלקחה לפרעה, לארמון, והיה לה שם, כתוב במדרש, היה לה ניסיונות גדולים והיא עמדה בהם, אז זה שמר על כל הנשים של, של עם ישראל. אבל עם ישראל בכל, על כל פנים עם ישראל כן הרגיש בתוכו את התאווה, הניסיונות בתוכו ודאי שהיו את הניסיונות של התאווה, זה ככה כתוב בספרים, הרבה צדיקים מביאים את זה, מכת צפרדע באה לברר את הנקודה הזאת, באה לברר את, ה, את, ה, את, ה, את נקודה של פגם היסוד, נראה באיזה אופן, מה הקשר בין הצפרדע ליסוד, קודם כל נקודה ראשונה אמרנו את זה לפני כמה שבועות, הרי איך הייתה מכת צפרדע, מכת צפרדע איך התחילה בעצם, כתוב חז"ל אומרים במפורש יצאה צפרדע אחת מהיור היא הייתה קצת יותר גדולה מהרגיל התחילה להסתובב במצרים עברה ממקום למקום הייתה צפרדע אחת המצרים ראו צפרדע גדולה לא הבינו וגם שמעו שמשה אומר יהיה לכם מכת צפרדעים אמרו אם אין לנו מכת צפרדעים הצפרדע הזאת תכה אותנו בוא נראה גיבורים לקחו מקלות התחילו לרדוף אחריה התחילו להרביט לצפרדע מה קרה על כל מכה יצאו אלף צפרדעים עכשיו, מי הביא, מי הביא למצרים את כל הצפרדים? הם עצמם הביאו את כל הצפרדים. האם לא היו מרביצים לצפרדע? אם הם לא היו מרביצים לצפרדע, הייתה עושה סיבוב, יום, יומיים, שלושה, רואה אף אחד לא מתייחס אליה, הייתה נעלבת, נפגעת, זה לא הכנסת אורחים. חוזרת הביתה ליו"ר, אין לה מה לעשות שמה. אבל המצרים היו טיפשים, הם התחילו להרביץ לצפרדע, ומזה יצא מיליונים. אחר כך כל צפרדע שהם הרביצו לה, הוציאה אלף צפרדעים. עכשיו, הם כבר לא היו, הם כבר איבדו את הש הם רואים, קופצים עליהם אלף צפרדעים, מה הם לקחו? מקלות, התחילו להרביץ את האלה. מה, מה קרה? על כל פעם שהם פגשו, פגעו בצפרדע יצא עוד אלף. ככה, ככה נהיו מיליונים של צפרדעים במצרים. זה, ככה זה אומר, אומרים חז"ל. אבל יש פה כמה לימודים. הלימוד הראשון זה שאתה רואה שצפרדע קופצת עליך, קופצת לך איזו בעיה. תשתוק, תוריד את הראש. ישר האדם רוצה, אני אענה לו, אני אראה לו מה זה, או אם זה בעיה אחרת. אז האדם נכנס בכל כוחותיו, אבל לפעמים יש כזה בחינה, אל תריב עם השני, אל תריב גם עם המציאות, אולי יש מציאות קשה עכשיו, אולי זה, לפעמים זה מישהו מצער אותנו, לפעמים זה לא מישהו מצער אותנו, יש טעם, יש איזה קושי. תוריד את הראש, זה מה שאמר רבי עקיבא, שאלו אותו, ניצל פעם, טבע הספינה שלו בים, שאלו אותו, איך הגעת לחוף? הוא אמר, כל פעם שבגל הורדתי את הראש, הורדתי את הראש. היא באה לך גל תוריד את הראש ואתה אדם מרים את הראש וייחס בכל הכוח בבעיה מה קורה מזה? אדם אומר לא אני לא אוותר אתה לא תוותר בסדר אין בעיה אל לא תוותר מחר בבוקר יהיה לך עוד אלף בעיות מכל פעם שאתה אומר אני לא אוותר מחר יש לך עוד אלף בעיות למה? מדוע? מסתובבת עכשיו אצלך צפרדע מסתובבת צפרדע תוריד את הראש תראה היא תשתעמם בסוף הבעיה תראה שאתה לא מתייחס אליה אתה נכנע לקדוש ברוך הוא, תחזור ליאור הצפרדע. הבעיה, לכן אומר רבנו בסיפורי מעשיות לא רצה גיבור אלא הכנעה. אבל המצרים לא יכלו להיכנע לצפרדע הזאת, לא יכלו להיכנע לראות צפרדע מסתובבת ביניהם והם נכנעים לה, הם לא עושים לה שום דבר. למה הם לא יכלו להיכנע? מה בעומק הדבר, למה הם לא יכלו להיכנע? אומר רבנו, ברגע שאדם פגום בברית, הרי זה בא כנגד, כל הצפרדע בא כנגד פגם הברית. ברגע שאדם יש לו את התאווה הזאת, כשאנחנו רואים יש לו את התאווה, כיוון שהוא לא נלחם, הולך בהפקרות, לא שם לב. לכל אדם יש את התאווה הזאת, אבל אם אדם נלחם, אז הוא עושה את שלו. הכוונה שאדם לא נלחם, באמת, אדם חושב, אני הולך אחרי התאוות שלי, עושה מה שאני רוצה, יש לי חיים של גן עדן. לא, אתה נכנס לגיהנום, אתה לא נכנס, עכשיו, לא בעתיד לבוא. עכשיו החיים שלך הופכים להיות גיהנום, למה? כי מתחילים לקפוץ עליך צפרדים, אתה לא יודע איך להתנהג איתם. אתה מתחיל להילחם איתם. אומר רבנו יסוד מאוד גדול. ברגע שלאדם הולך בתאוות בלי להילחם, אומר בהם, רבנו אומר, אדם לא יכול להיכנע למציאות שעוברת עליו. אדם מקבל מין כזה כוח של מרד, למרוד, למרוד בכל דבר שקורה לו. כל בעיה הכי קטנה הוא מורד, הוא מתרגז, הוא נהיה כולו אש. מישהו אומר לו איזה מילה שלא לפי כבודו. נכון, אתה צודק. צריכים לכבד כל יהודי כמו בן מלך, זה נכון, אבל לצערנו עוד לא כולם יודעים את זה, אז לא תמיד אנחנו מדברים אחד עם השני לפי כבוד הבן מלך, לפעמים אנחנו קצת פוגעים אחד בשני. ברגע שאדם, אין לו את ההכנעה, מה קורה? רק אומרים לו איזה מילה אחת שפגע בו, או גם נדמה לו שפגע בו, מה הוא קורא לו? באותו רגע כל הדמים אצלו מתחילים לרוץ בכל הכוח, משגעים אותו, לא, אני ארביץ לו, אני אענה לו, אני לא, לא אשתוק לו, וכן הלאה וכן הלאה. תשתוק, חמש דקות תשתוק, קבל את הביזיון בעבר, רבנו אומר גם תעלה למעלה ברוחניות, גם תראה פתאום אין צפרדע, היא הלכה, הכל, הכל, הכל עבר, כל הבעיה עברה, אבל זה מה שאומר רבנו, שאדם הולך אחרי התאוות בכלל, ובפרט אחרי התאווה הידועה, הוא לא יכול להיכנע, התאווה גורמת לאדם שהוא לא יכול להסכים עם מה שעובר עליו, אז הוא נלחם עם כולם, הוא כל הזמן במצב של מלחמתיות, אז זה כל הזאת היסוד הראשון של הצפרדע זה קודם כל תוריד את הראש, באה הצפרדע תוריד את הראש, היא תסתובב פה יום יומיים שלוש, אולי תקבל קצת ביזיונות, ואם תשתוק גם תרוויח שתעלה מעלה מעלה, וגם הבעיה עצמה פשוט תלך, למה? רבנו אומר כל הבעיות זה בשביל לעורר אותנו לתיקון המידות, זה מה שכל העולם טועים, למה יש בעיות? אתם מכירים היום דלת אמות בארץ ישראל שאין שמה שלוש מאות בעיות בכל דלת אמות אם מישהו מכיר כזה דלת אמות, שתי מטר על שתי מטר, שאין שם שלוש מאות בעיות, שיגלה לי, אני הולך לגור שם. היום, איפה שאתה לא הולך, זה רק בעיות. אם זה בפרנסה, אם זה בשלום בית, או שאדם לא מסתדר עם עצמו, או שאדם לא מסתדר עם החיים, וכל אחד יש לו, היום, עובר, אמרתי את זה אתמול למישהו, אמרתי לכל אחד היום יש סרטים, עוברים עליו סרטים. הסמ"ך, מ"ם, היצר הפך להיות הבמאי הכי גדול בעולם, בהוליווד הוא יזכה בכל הפרסים, מעביר לכל אחד סרטים. ואנחנו לא מבינים זה סרטים זה לא אמת זה בכלל מה שאתה רואה ואתה בטוח שזה הכי אמת זה לא אמת אז מה זה כן? אומר רבנו הקדוש ברוך הוא רוצה את התיקון המידות שלנו הוא רוצה את ההתחזקות שלנו באמונה הוא מעביר אותנו בעיות לא בשביל שנתחיל לריב אחד עם השני הוא מעביר אותנו בעיות שנלך אליו נלך להתבודד נלך לעשות חשבון נפש אולי טעיתי אולי צריך פה איזה תיקון שדוד המלך שמבן גירה קילל אותו קללה נמרצת על פי הדין הוא היה מותר לו להרוג אותו אמר לו לא, אמר, אמר לה אבישי בן צוריה אמר לו השם אמר לו כלל באותו רגע זכה לכל התיקונים שלו דוד המלך למה? הוא הבין שהלבוש של העולם הזה המסך הזה של העולם הזה זה מסך מה קורה? יש מסך מראים לנו סרט אנחנו נכנסים לתוך הסרט מתחילים לריב עם האנשים בסרט ומרביצים להם מקבלים מכות וכולנו מה, מה קרה? היצר רע יכניסו אותנו לתוך הסרט, אבל זה דמיון, זה סרט, זה רק דמיון. צא החוצה, שב, תתבונן. משהו רוצים ממך, משמיים רוצים ממך משהו. תיכנע קצת, זה הקדוש ברוך הוא. זה לא הבן אדם שיבזה אותך צריך תכנע, זה הקדוש ברוך הוא צריך תכנע, לתיקון המידות שלך. זה, עוד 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 עוד. אז זה, זה ממש מלחמה בצפרדעים. היום שכל המלחמות מתווכחים אחד עם השני, ו... זה אנשים נכנסים לתוך הסרט של היצר הרע, וחושבים שהסרט הזה זה מציאות, זה לא מציאות. עכשיו הסרטים היום זה סרטים משוגעים, זה, זה כל אחד נכנס לסרט של שיגעון, מילא אם זה היה סרטים קצת שלווים כמו שהיה פעם, כפר, דשא, הולכים לטייל, פוגשים כבשים, מילא, סרט כזה אולי כדאי להיכנס, אבל היום כל סרט זה שיגעון, האדם נהיה משוגע בתוך, בתוך הזה, היום, אמרנו כבר כמה פעמים, אבל השבוע מישהו עדכן אותי בצורה מדויקת, יותר מ-80% היום משתמשים בתרופות הרגה במדינת ישראל או ריטלין, או קלונקס או גראס או לא משנה מה, אנשים לא יכולים לסבול את העולם היום, לא מסק... למה? מה הסיבה? כי אתה בסרט, בתוך הסרט אי אפשר לסבול את העולם, אדם שנמצא בתוך הסרט זה כאלה דמיונות, אדם שיצא מהסרט פתאום יתחיל לצחוק, אע, הרב גיא צבי שר קודם, נחמן ונתן צוחקים על העולם, צריך, מתי זה, ובכלל מאיפה זה נאמר? שרבנו נסע עם רבי נתן מברסלב לאומן לגור באומן אז בדרך הוא אמר לו המון הרבה מאוד סודות רבנו אמר לרבי נתן הרבה סודות אחד הדברים שהוא אמר לו נחמן ונתן צוחקים על העולם מדי פעם בפעם אדם צריך להיכנס לכרכרה הזאת של רבנו ורבי נתן ולהגיד נחמן ונתן צוחקים על העולם מה אני לוקח ללב עכשיו נחמן ונתן צוחקים עלינו אבל מה אני צריך לקחת ללב למה רבנו ורבי נתן צוחקים על העולם כי יושב בשמיים משחק למו, הצדיק הוא מתנהג כמו הקדוש ברוך הוא לפעמים הקדוש ברוך הוא מייחס אותך לסרט ואתה כל כך אבל זה כלום זה שטות אז צריך להבין רוב רוב הבעיות רוב רוב הבעיות היום זה בעיות של הוליווד אתה פשוט נכנס להיות כוכב בתוך הוליווד משגעים אותך אתה חושב שזה זה אמת זה לא אמת אבל תראה איך הוא דיבר אליי הוא ייקח לי את הפרנסה אתה רוצה שהוא ייקח את הפרנסה אתה רוצה שהוא יבזע אותך אתה רוצה שהוא יפגע בך לך. לך לשדה אם אתה יכול לדבר עם השם להגיד לשם השם אני עושה תשובה כנראה צריך לעשות תשובה על משהו אני לא יודע לפעמים יודעים, לפעמים לא יודעים, העיקר ללכת לשם. ואם אתה לא יודע כלום, קח כיסא, יושב בשדה, תגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אני לא מבין כלום, נחמן ונתן צוחקים על העולם, אני מתחיל לצחוק את הצחוק שלהם, לא מבין כלום. סיפרתי לפני שלוש שנים, יש איזה יהודי, אני מכיר אותו, הוא מאוד בעייתי, הוא חבר טוב שלי, אבל הוא מאוד מאוד בעייתי. אם הוא לא עכשיו קיבל בדיוק את הנקודה שלו, והוא עומד לך פירבון מה שהוא יכול לעשות. זה בן אדם שאין לו זה, אין לו בדיוק מעצורים וגבולות. לפני שלוש שנים, בערב ראש השנה, הוא בא אליי, יומיים לפני ראש השנה, הוא בא ואמר לי, תשמע, אין לי מוחין, אני בא לציון, לא יודע מה לדבר, אין לי כוח להגיד תיקון הכללי, אין לי התעוררות בכלל, מה אני עושה? אמרתי, מה עושים עם בן אדם כזה? מילא, איך עשית ברסלב רגיל, אתה יכול להגיד לו, תשמע, תתחזק, עוד מעט זה ייפתח וזה, אבל זה, אתה יודע, אם עוד שלוש שעות זה לא נפתח לו, הוא מי יודע מה הוא יכול לעשות, הוא יכול לשרוף חצי אומן, או לנסוע לקייב שם ולעשות שיגעונות שם, או טיפוס כ אמרתי לקדוש ברוך הוא, חבלב, אמרתי לקדוש ברוך הוא, תן לי אתה עצה, אני לא יודע מה מדברים איתו. פתאום נפל לי מחשבה, אמרתי לו, תשמע, אתה יודע מה? לא נפתח לך? אז הוא אמר לי, לא. אמרתי לו, תשמע, קח כיסא, לך לציון, שב ליד רבנו, ותתחיל לספר לרבנו בדיחות. אמר לי, מה? אני אספר לרבנו בדיחות? מה זה, זה... איזה מין תפילה אמרתי לו, תשמע, זה סוד. רוח הקודש, אל תשאל, זה קבלה מעשית, אל תשאל כלום, לך תספר לרבנו בדיחות. טוב, הוא ברור השם שאלו את התמימות הזאת. הוא בא אליי למחרת, אומר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך מה היה. הוא אומר, התחלתי לספר לרבנו בדיחות, הוא אומר, פתאום, אומר, התחלתי לצחוק ולהיות בכזה שמחה, ואני מרגיש שגם רבנו בשמחה. הוא אומר, פה נפתח לי הלב, הוא אומר, לא היה לי כזה תיקון הכללי, כזה וידוי דברים, כזאת תפילה בציון של רבנו מעולם. <laughs> למה? באמת, מה הנקודה? הנקודה, שלפעמים צריך כדי לצאת מהצמצום לעשות איזה מילתא דשתותא איזה מילתא דבדיחותא כי היצר הרע רוצה להכניס אותנו לדמיונות כל הבעיות זה, זה נראה לנו יהיו איזה בעיות זה שום דבר אבל אם לא יודעים את זה זה הצפרדע שמסתובבת נותנים לה מכות פתאום יש אלף צפרדעים אחר כך מיליון צפרדעים ומי יודע מה הולך להיות פה בן אדם תשב תירגע תשב תירגע תעשה איש הדעת, תגיד לקדוש ברוך הוא אני עושה תשובה אני מקבל את מה שאתה מעביר אותי באהבה פתאום תראה שאתה בשמחה, לא אכפת לך כלום, אבל אם אתה לא יודע את הסוד הזה, אתה מרביץ לצפרדע, יש לך אלף בעיות, אתה, אתה הולך לקחת כדורי הרגעה, אחרי חודש, שלוש כדורי הרגעה ביום לא מספיק, אתה לוקח כבר שש כדורי הרגעה, אתה מגיע כבר אחר כך לחמש עשרה כדורים, אתה בסוף גם, לוקח גם כדורים, גם מה גם הכל, שותה כבר זה, וויסקי, כבר לא יודע איך לצאת מזה, <laughs> כל זה, כל זה, אומר רבנו, לא רצה הגיבור, זה הגבורות העליונות, לא רצה אלא אלא הכנה. אמרתי לפני כמה זמן, כך שמעתי, לא מישהו אמר לי את זה, שבמאה שערים גילו את הסוד הזה. במאה שערים יודעים את הסוד של הצפרדים. מי שיצא לו להיות בתקופה האחרונה במאה שערים, אני גר שם, אז מה עושים? יש הפגנה, אתם יודעים מה עושים? לוקחים אש, זורקים לתוך הצפרדים. אמרתי, זה, במאה שערים הבינו, זה הסוד. לבטל את הצפרדים, לזרוק עליהם אש. היום היום צפרדים זה הפחים הגדולים, כולם, סור... כולם בוערים במאה שערים, כל לילה כל הצפרדים בוערות. אז מישהו אמר לי, זה רב אחד, בירושלים אמר לי, זה ההבדל בין מכות מצרים למאה שערים. במכות מצרים הצפרדים קפצו לתוך האש, במאה שערים האש קופץ לתוך הצפרדים. אז <laughs> זה זה יסוד ראשון בעניין של הצפרדים, אבל יש עוד נקודה אחת. במכת צפרדע, מכת צפרדע מה היה הקושי במכת צפרדח? מה היה קשה שם? יש מיליון צפרדים בתוך הבית, טוב, מה הבעיה איתם? אומר רש"י, בשם חז... מדרש חז"ל, הצפרדים קפצו עליהם, הכייבו להם, קפצו להם לתוך הפה, לתוך האוזניים, נשכו אותם, קפצו עליהם, לא, זה נעים, אבל בוודאי שזה קושי גדול מאוד. אומר רש"י, ואף על פי כן, אף על פי כן, קשה צעקתם ממכתם. מה הכוונה? נכון שהם ציירו אותם מאוד, הצפרדים, את המצרים. אבל מה היה יותר קשה? הצעקות של הצפרדים. תחשבו, בתוך בית מיליון צפרדים מקרקרות. אומר רש"י, הצעקה של הצפרדע הייתה יותר קשה מהקפיצות, מהמכות של הצפרדים. מה זה ה... על זה חז"ל אומרים קשה צעקתם, הצעקות שלהם ממכתם, ממה שהם היו קופצים ונושכים. יש בזה סוד. רבנו האריה הקדוש אומר, מה זה צפרדע? ציפור דעה. צפרדע ציפור דעה טוב באותיות זה מסתדר אבל מה הקשר ביניהם אומר רבי צדוק הכהן מלובלין הצפרידים אמרנו זה כנגד פגם הברית אומר אדם הולך אחרי התאווה הידועה ולא אמרנו מי שמשתדל ונלחם זה לא נקרא שהוא הולך אחרי התאווה הידועה העיקר זה להשתדל ולהילחם אבל מי שלא משתדל אומר בשלב מסוים פתאום יתחילו לקפוץ עליו צפרדים קודם כל יעברו עליו מכות זאת אומרת ביזיונות כישלונות אדם בכלל לא יודע איך להסתדר אבל מה יותר קשה? צעקתן. מה זה הצעקה של פגם הברית? הצעקה של פגם הברית זה בתוך המוח של האדם. אין לאדם יישוב הדעת. זה כל שנייה הוא חושב משהו אחר. הוא מחליט על דרך אחרת, בשמונה הוא אומר, זוהו, זה הדרך, חתמתי עסקה עם עצמי, כל החיים שלי, אני הולך בדרך הזאת. כמה זמן זה מחזיק מעמד? שמונה דקות. שמונה ושמונה דקות הוא כבר רוצה דבר אחר. שמונה ושש עשרה דקות זה כבר דבר אחר. כל שנייה הוא מתהפך. האדם אין לו יישוב הדעת בכלל, כל רגע הוא, הוא רוצה דברים אחרים. בשמונה הוא רוצה להיות, הוא מחליט שהוא הולך להיות עכשיו איזה אדם עשיר בניו יורק, במנהטן. בשמונה ועשרה הוא כבר החליט לנסוע לתאילנד. בשמונה ורבע הוא אמר לו אני נשאר בארץ. שמונה ועשרים הוא אמר טוב אני אתחתן. <laughs> תוך שעה עובר אלף מחשבות על האדם, הוא בכלל לא יודע מה הוא רוצה. זה צעקתן, זה פגם הברית שצועק בתוכנו. לכן באמת אם היינו רואים את זה בגלוי כולנו היינו בורחים מזה כל עוד רוחנו בנו, אבל זה הסתרה, יש הסתרה לדבר הזה, אדם לא רואה, אדם, אדם לא רואה את זה, זה בשביל הניסיון ובשביל הבחירה, אבל באמת, כמה צער אדם עובר בגלל התאווה הזאת. הרי למה אנחנו נשמח שישחטו את העץ על לעתיד לבוא? רק בגלל הצרות שהוא עשה לנו בגלל הדבר הזה, יש עוד כמה נקודות, אבל זה הדבר העיקרי, זה, הוא מצער אותנו בדבר הזה, כאילו הוא מראה לבן אדם, אתה רואה? עכשיו אני נותן לך, אני מראה לך את הדבר, אח... לכאורה הכי נפלא בעולם והוא יכול לך הפירבון מה הוא עושה אחר כך איתנו. צפרדים נכנסים לנו לתוך המוח צעקות בלאגן אדם אדם אין לו שלוות הנפש אין לו יישוב הדעת. אבל זה זה המכת צפרדים. אבל באותו זמן ישראל זכו לרפואה מה הייתה הרפואה אומר רבנו אריה הרי הקדוש ציפור דעה. כשהוא כותב ציפור דעה אז הוא כותב ציפור בלי וו כי צפרדע אין וו אז הוא לוקח את המילה צפרדע ומחלק אותה לשתיים ציפור דעה מה זה ציפור דעה? כתוב בספרי המקובלים ציפור, גימטריה של ציפור זה 370 זה הסוד של ש"ע נאורין יש מקום רוחני שנקרא ש"ע נאורין ש"ע 370 אורות זה הרבה חוזר, המושג הזה מופיע הרבה מאוד בזוהר ובכתבי המקובלים אדם שזוכה להילחם כנגד התאווה הוא זוכה לציפור דעה, לש"ע ציפור זה ש"ע נאורים שיעירו לו בדעת שלו, זה הסוד של ציפור דעה. מה זה אומר? ודאי שזה אומר הרבה דברים, אבל בפשטות, בעיקר מה זה אומר? יישוב הדעת. אדם זוכה לשלוות הנפש. המתנה הכי גדולה היום, בדור שלנו, שאדם יש לו שלוות הנפש. היום אדם לא יודע איפה הוא ימצא, איפה הוא ישים את עצמו. אנשים אומרים לי, מעשנים, מה, מעשנים, מעשנים, כל מיני עשבים, כלומר... עושים מרקחת כבר, יש פה, היום כבר כולם רוקחים, עושים כבר, יודעים, היום יש את המומחיות הכי גדולה בכדורים ועשבים, כל זה בשביל מה? קצת לקבל איזה יישוב הדעת, זה לא כבר פעם רצו איזה חוויה, היום כבר אנשים אומרים, לא רוצה חוויה, רק תן ליישוב הדעת, אני משוגע כל היום. אז האדם שזוכה להילחם בנקודה של הת... התאווה, לאט לאט, עם הזמן, הוא זוכה לציפור דעה, לכן לשין עין נאורין, שזה אור רוחני מאוד גבוה. שזה עושה, זה פועל הרבה דברים באדם, אבל העיקר זה יישוב הדעת, נותן לאדם קצת שקט, שקט נפשי. היום הסחורה הכי קרה בעולם זה שקט נפשי. איפה יש לך בכלל למצוא שקט היום? איפה שאתה לא הולך, אתה, הכל זה רוחות סערה. זה כמו שרעידת אדמה בכל מקום. אז זה אומר, אומר הרבנו אריה הקדוש, הסוד של הציפור דעה. השקט לא נמצא במשהו מבחוץ. לא יעזור כדורים, לא יעזור גרס, לא יעזור, זה לא יעזור. מה כן? כשאדם נכנס בדרך של עבודת השם ותיקון וש... הברית, שבעצם זה שתי בחינות, תיקון הברית. דבר אחד, אל תילחם בצפרדעים שקופצים עליך, אתה יקפצו לך, טוב, עכשיו בא, החבר שלך ביזה אותך. אשתך ישתח... אמרה לך עכשיו את המחמאות הכי גדולות בעולם. תוריד את הראש, מה קרה? אמרת שהעולם מתמוטט? אז קיבלת קצת איזה, קיבלת כמה מחמאות. נו, מה מה קרה? אז אמרו לך שאתה לא הכי מוכשר בעולם. בסדר, אז אני לא הכי מוכשר בעולם. לא קרה שום דבר. אדם זוכה, לשתוק לכישלונות לביזיונות וה... והנקודה השנייה שזה העניין, תיקון הברית תיקון הברית היום זה בעיקר לצעוק לבקש מהשם השם תציל אותי תעזור לי ש... שזוכים לשתי הבחינות האלה ראים לשתי הבחינות האלה, אדם זוכה ליישוב הדעת. ככה אדם... <laughs> אדם אדם זוכה ככה זה... אדם זוכה ליישוב הדעת. אז זה מכת צפרדע עכשיו נלך, נלך ישר למכת חושר ובכורות. לפני כמה שבועות הזכרנו שמכת בכורות זה היה בליל יציאת מצרים. אז אנחנו יודעים את התאריך, ט"ו בניסן. בליל ט"ו בניסן היה מכת בכורות. בין מכה למכה שלושים יום, אז יוצא, מתי היה מכת חושך? שלושים יום לפני ט"ו בניסן. זה יוצא, מתי זה יוצא? ט"ו באדר. זה שושן פורים. לכן אנחנו אומרים תמיד צריך לעלות לירושלים בפורים כי זה אז היה מכת חושך ובמכת חושך מה כתוב? ולכל בני ישראל אור במושבותם איזה אור היה לעם ישראל במכת חושך? אור של פורים זה היה בפורים זה בדיוק יצא התחיל העיר באור של פורים אבל שואלים שואלים את השאלה נכון אנחנו אומרים שיוצא אור גדול מאיר אור גדול בפורים אבל מה האור הזה בא לגלות לנו? אור ברוחניות אור זה דעת מה זה בא לגלות לנו האור של פורים שזה כנגד מכת חושך האור שהתגלה לעם ישראל במכת חושך ככתוב בפסוק וימש חושך למצרים אבל לכל בני ישראל אור במושבותם לעם ישראל היה אור גדול בפ... בזמן שהיה להם מכת חושך מה האור הזה בא לגלות לעם ישראל ללמד את העם ישראל כי אמרנו כל מכה באה ללמד האור שהתגלה לעם ישראל במכת חושך זה לגלות לעם ישראל את החשיבות של... של את, ה, את המלכות של הקדוש ברוך הוא. לגלות לעם ישראל שאין עוד, עוד מלבדו, שהקדוש ברוך הוא מולך בכל, שולט בכל, מנהיג את הכל. במכת חושך עם ישראל זכה למדרגת אמונה מאוד מאוד גבוהה. ראו עין בעין את המלכות של הקדוש ברוך הוא. כמו שיהיה לעתיד לבוא. שלעתיד לבוא, שלעתיד לבוא המלכות של הקדוש ברוך הוא תתגלה, אנחנו נראה את הקדוש ברוך הוא עין בעין. אז שואל, רבי נתן שואל בליקוטי הלכות, אם במכת חושך זכו להשיג אמונה כל כך שלמה, כל כך גבוהה, מה עוד יש להשיג בקורבן פסח? איזה עוד מדרגה צריך, אפשר או צריך להשיג בקור... במכת בכורות, שאז היה גם קורבן פסח? מה יש עוד להשיג? אחרי ש... במכת חושך השגנו את האמונה השלמה, גילוי השלם של המלכות של הקדוש ברוך הוא. מה עוד נשאר לנו ללמוד בסדר העלייה, בסדר המדרגות, מה נשאר לנו עוד ללמוד במכת בכורות? אומר, אומר רבי נתן, דבר נפלא מאוד, זה כתוב בסדר, זה כתוב הרבה בספרים, שהדבר, אחרי, אחרי האמונה השלמה, מה אנחנו לומדים? את החשיבות של עם ישראל. כי אדם יכול להשיג שהקדוש ברוך הוא מנהיג ושולט בכל, ואין עוד מלבדו, אבל זה עדיין לא מלמד אותנו, לא מגלה לנו את החשיבות של עם ישראל. מכת בכורות באה לגלות, לעם ישראל קודם כל ולכל העולם מה הכוונה ישראל בני בכורי שלח את עמי ויעבדוני ישראל בני בכורי מה הכוונה תחליט כל העולם כל בריאת העולם בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ אומר המדרש בראשית מה זה בראשית בשביל ישראל כל בריאת העולם כל הנהגת העולם מלאכים עליונים ותחתונים כל האומות כל כדור הארץ כל הבריאה כולה בשביל מה זה בשביל כל יהודי ויהודי זה לגלות את החשיבות של עם ישראל, זה מה שהתחיל להתגלות לעם ישראל במכת בכורות, החשיבות שלהם, כי היה, ולמה אנחנו חשובים יותר מכולם? מה הסיבה שישראל חשובים יותר מכל האומות, יותר מכל הבריאה, כל הבריאה כולה זה בשביל ישראל, למה ישראל יותר חשובים מכולם? התשובה היא שאנחנו לא יודעים, רק מקבלים את זה כמציאות, זה נקרא סוד הכתר, זה ויפסח על, על בתי ישראל כשהקדוש ברוך הוא פסח ולא העניש את בתי ישראל אומר המדרש אבל אמרו לו המלאכים המלאכים למעלה הם, הם אומרים אמת הם לא משחקים שם במשחקים הם אמרו לו אם אתה הורג את הבכורים של מצרים כי הם עובדי עבודה זרה מה בינם לבין בכורי ישראל גם הם עובדים עבודה זרה אז, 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 אז תהרוג גם את הבכורים אם עכשיו יש דין על עובדי עבודה זרה מה בין הבכורים של ישראל לבכורים של מצרים הטענה של המלאכים בדרך כלל יהודים שטענו את זה בים סוף, אבל באמת גם במכת בכורות טענו את הטענה הזאת. אז באמת למה הוא פסח? אם אלו ואלו עובדי עבודה זרה, מדוע הקדוש ברוך הוא פסח על בתי ישראל? הסיבה היא שאנחנו לא יודעים. זו התשובה. שאנחנו לא יודעים למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר, אהבתי אתכם מכל, העולם, מכל העמים, אני בוחר בכם. למה אתה בוחר בנו? זה, זה, לא, זה לא שאלה עכשיו. זהו, קבלו את זה כגזירת הכתוב, שהקדוש ברוך אומר לנו, לכן אנחנו אומרים, אומרים את זה בתפילת שחרית ובברכות התורה, אשר בחר בנו מכל העמים, הבוחר בנו ישראל באהבה, אהבת עולם אהבתנו השם אלוקינו, אנחנו מדגישים את הנקודה הזאת שאנחנו נדע, הקדוש ברוך הוא בחר בנו, לא, זה לא אנחנו בחרנו בו, הסכמנו לבחירה הזאת במתן תורה, נעשה ונשמע, עשינו את שלנו אבל, אבל באמת זה הכל מתחיל בעצם מסוד, ממקום סגולי, והייתם לי עם סגולה, סגולה אתם משהו מיוחד, אתם עם נבחר, סגולה זה דבר לא מובן, אני לא יודע למה הדבר הזה פועל. אז זה התגלה בבקעת בכורות, בליל יציאת מצרים התגלה הסוד הזה, שעם ישראל זה עם הנבחר מכל, מכל העמים, ואז עם ישראל התחיל להכיר את החשיבות שלו, להכיר את החשיבות שלו והבין שבאמת הוא תכלית הבריאה תכלית הבריאה עד אותו רגע לא, עם ישראל לא ידע את זה, עם ישראל לא ידע, מה הם יודעים? הם עבדים שפלים, שואלים, שאלה שהרבה הרבה ספרים שואלים את השאלה הזאת, אם עם ישראל זה עם הנבחר, מדוע עם ישראל היה צריך להיות בשיא שפל המדרגה, להיות עבדים הכי בזויים, הכי שפלים בעולם, מצרי רוצה להרוג יהודים מותר לו, שמעתם פעם שיש מקום בעולם, שאדם מותר לו על פי החוק, על פי החוקי המדינה מותר לו להרוג את הבן אדם? אין כזה דבר, גם במצרים זה לא היה כזה דבר. גם המצרים לא, לא התירו כזה דבר. אבל מצרים מותר להרוג יהודי. מדוע? מכיוון שיהודי זה לא בן אדם. זה סוג כזה של חיה בין בן אדם לבין זה. ככה הם ראו. לכן הם היו הורגים את עם ישראל. פרעה היה לו צרעת, היה שוחט 300 תינוקות בבוקר, 300 תינוקות בערב. תינוקות יהודים. למה? כי זה, זה, לא, זה לא בני אדם. כל כך, 210 שנה בכזה ביזיון, כזה שפל. שואלים את השאלה אם הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים מדוע הקדוש ברוך הוא הבהיר אותנו מציאות כזאת האם, האם אם אנחנו בני מלכים ותכלית הבריאה אנחנו צריכים להיות בכזה שפל לפני שזה מתגלה אז זו שאלה שהרבה שואלים את זה בספרים אבל פה יש דבר מאוד עמוק יש כמה וכמה תשובות לדבר הזה אבל עומק הדבר הזה אנחנו צריכים לזכות לקבל את אשר להכיר את האמת הזאת שאנחנו העם הנבחר אבל בלי שום כחוט השרה של גאווה, בלי שום לא להתגאות על אף אחד, גם על גויים לא להתגאות, למה? אנחנו צריכים להעיר להם כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים, אבל בלי גאווה, איך אפשר להיות העם הנבחר ובלי גאווה, לעבור כזה שפל ואחר כך לראות שפתאום ברגע, בשנה, עשרה חודשים בא משה עם ישראל בכלל לא הבין בהתחלה, מה באת לפה? מה, מה אתה באת לפה לבלבל אותנו, לעשות לנו פה, רק הגביר לנו את העבודה? עם ישראל התלונן כנגד משה, לא הבינו אותו בכלל. תוך עשרה חודשים, הוציא אותם מהעם הכי שפל בעולם, הוציא אותם בניסים כאלה ממצרים, עוד ארבעים ותשע יום, התגלות על הר סיני, הקדוש ברוך הוא הולך ישראל את התורה, עשרת הדיברות. במהירות עצומה. כל זה למה? כל כל התהליך הזה למה? כדי שעם ישראל יבין אתם העם הנבחר, אני בחרתי בכם, אבל אסור לכם להתגאות על אף אדם בעולם. בוודאי ובוודאי לא על יהודי, בוודאי ובוודאי לא על יהודי. אבל בוודאי, וגם אפילו על גויים אין מה להתגאות. גם עם ישראל לא צריך גם להתגאות על הגויים, אדרבה, למה להתגאות עליהם? הקדוש ברוך הוא בחר בנו, נתן לנו תפקיד, בוא נקיים את התפקיד שלנו. נהיה אור לגויים, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. לא, לא, הוא לא נתן לנו את התורה בשביל גאווה, בשביל גדלות, הוא נתן לנו את, התופקה, את, הת, את התורה כי אתם, אתם העם הכהנים, ממלכת, והייתם לי ממלכת כהנים, גוי קדוש, להעיר לכל, לכל העולם. כל זה, אי אפשר להגיע לנקודה הזאת אם לא עוברים את כל השפלות שקודם. זה, זה אחת התשובות העמוקות בדבר הזה. לכן, כמו שהיה בכלל עם ישראל, זה כתוב הרבה בספרים. המנהל כותב עוד. לכן כל יהודי גם כן, לפני שהוא מתחיל לגלות מיהו ומה הוא, לפני זה הוא בכלל לא יודע מיהו. וזה הוא יכול להיות, זה כל אחד יש לו את השיגעון שלו, את המקום ששם זרקו אותו, זה הלך להיות סוחר סמים בברזיל, זה הלך להיות סגן ראש הממשלה, אחד רץ למנהטן להיות המיליונר, כל אחד היה לו איזה מדמה אחר, שיגעון, והוא בטוח שם זה המקום שלו, זה התכלית שלי, זה אני, הוא מכיר את עצמו, הוא יודע, זה המציאות שלו. והקדוש ברוך הוא מחזיק אותו שם גם לעבדות, לשיגעונות, לטירופים, עד שאדם כבר לא יודע איפה צד ימין איפה צד שמאל, ופתאום הקדוש ברוך הוא לוקח את הבן אדם מהמקום, מהמקום הזה, ואומר לו תשמע אתה בכלל מישהו אחר, בכלל זה לא קשור למה שחשבת, זה מתהפך מהקצה לקצה בצורה מאוד קיצונית הדבר הזה, עכשיו ברוך השם היום אנחנו רואים את זה הרבה, כל אחד רואה את זה על עצמו ועל אחרים את הנקודה הזאת, כל זה למה? זה כמו שהעם ישראל היה צריך לבוא את גלות מצרים להיות העם הנבחר בנקיות, לא בגאווה, לא בדמיונות. אדרבה, תקיים את התפקיד שלך. מה זה, כל הגויים, זה כל הגויים ירוצו אחריך. היום, היום, זה כל הצחוק. נתניהו צריך לבקש איזו טובה, שיתירו לו לבנות שתי קרוונים ביהודה ושומרון. בכוונה הקדוש ברוך הוא עושה את זה. משפיל בכוונה. להראות לך, אתה, אתה לא הולך בדרך אמת. אז כל העולם יוצא נגדנו, כל מיני שטויות והבלים ודמיונות בכל העולם. כל זה למה? אם אתה תמלא באמת את התפקיד שלך, אתה תראה, כמו שכתוב, שיבוא משיח צדקנו ויתגלה, יביאו לו מתנות, כל מלאכי עולם, כל, הסר, כל, כל נשיאי העולם יביאו לו מתנות מכל העולם. רק ישתחוו לו, יגידו לו, אנחנו מתבטלים אליך, ואדרבה, תלמד אותנו אתה מה שאתה יודע. אתה תאיר לנו, אנחנו רוצים שתאיר לנו. וככה זה מובן, שיהיה בזמן הגאולה. אז כל זה כדי שלא יהיה גאווה, שלא יש לי נקודה של גאווה, שזה יהיה באמת בתכלית האמיתית. ראיתם לי ממלכת כה, כהני וגוי קדוש, לכן עם ישראל היה צריך לעבור את כל השפלות הזאת, וכל אחד, מה שיודע בנפשו, שעבר כל כך הרבה דברים, שידע, זה רק בשביל הנקודה הזאת. זה רק בשביל הנקודה שידע לא להתגאות, לא, לא, לא להרים את הראש על אף אחד, אתה לא יותר טוב מאף אחד. איי אבל אני צדיק, אני מרגיש רוחניות, אני חכם, אני הסגתי, סקטי... ברוך השם, תגיד תודה לקדוש ברוך הוא, אבל תבין, הקדוש ברוך הוא נתן לך את כל זה במתנה, מה יש לך להתגאות? נתנו לך מתנה, ועכשיו אתה רץ עם המתנה הזאת ואתה מתגאה, כאילו זה אתה? לא, זה מתנה שנתנו לך. אם אדם יודע להגיד תודה ויודע שהוא קיבל את כל זה במתנה, מהמקום הזה, מה, מהמקום הזה, אדם באמת מקיים את התפקיד שלו, אבל ברגע שאדם בא עם גאווה, וזה אחד ה... הערב רב, אנחנו לא יודעים לא יודע, מי זה ערב רב, לא באים עכשיו להיכנס, זה ערב רב, זה לא ערב רב, זה, זה לא העניין. אבל כתוב שהערב רב, זה קליפה קשה מאוד לפני הגאולה. מה זה הקליפה? מי זה ערב רב? יש ערב רב שהם לא יהודים, אבל יש הרבה ערב רב שהם יהודים, זה נשמות ישראל. יתר על כן, רבנו אריה הקדוש כותב, הערב רב זה נשמות גבוהות מאוד. זה כתוב בספר שנקרא עץ חיים. רבנו אריה הקדוש אומר זה נשמות עצומות, זה נשמות מבחינת הדעת של משה, ככה כתוב בעץ חיים של רבנו אריה הקדוש. אז אם כך, הם, למה הם כזה קליפה? מדוע? מכיוון שבאמת הן נשמות מאוד גבוהות בתוכם, אבל עדיין לא התברר להם בתוכם, מה לא התברר בתוכם? הגאווה לא התבררה בתוכם. בגלל שלא התבררה בתוכם הגאווה, זה הקליפה הקשה שאוחזת בהם. לכן הם רוצים להנהיג ורוצים להשתרר להסתרר, והם יודעים והם קובעים והם ירמסו כל אחד. כל זה בא מצד הגאווה, מידת הגאווה. אז הקדוש ברוך הוא מברר ומי שעובר הרבה שפלות מקבל ומרגיש הרבה ביזיונות שעוברים עליו לא רק מאחרים, אבל לפעמים גם הוא לא מצליח והוא כל כולו שיגיד תודה לקדוש ברוך הוא ברוך השם אני לא מערב רב. הנה, ואם הייתי מערב רב זה שבר לי את קליפת הגאווה. זה הסוד של כל גלות מצרים שרב ישראל יוכל לקבל בנקיות את התורה, כדי לקבל את הנקיות בתורה, יהיה רצון שנזכה לזה.